ליעד מאיר, אתה רוצה להגיד לנו מה האלבום הכי טוב? בוא ליעד, בוא. הופה! מה לא טוב לכם? ערב טוב, מה קורה? אני בחרתי שלוש אמנים, כאילו עלו לי ישר שירים, אני לא יכול לבחור. זה... אמנים אני יכול להגיד לך רק אמנים, שירים זה... אין, אי אפשר לבחור משהו ספציפי, אבל זה... אסקר, תרבות וזולות, זה הדיבור כרגע אצלי. 24/7 זה אצלי בראש הדברים האלה. מדהים, מדהים. תספר לנו גם אתה, אתה מוציא מלא שירים, מה קורה איתך? אני הולכים לקרות הרבה דברים בקרוב. ויש איזה פרי סטייל שאני ממש מתלבט עם להקליט ולהוציא איזה פרי סטייל חמוד כזה. וזהו, מתכנן להוציא אלבום עוד מעט. אופה, אנחנו ממש מחכים, וואי, אני רואה את ההברקות שהיו להם אלבום. סיסלה, בדרך. תופסים ממך רצח, תמשיך לעבוד, להוציא מוזיקה. יס, אז תודה ליעד שעלית אלינו ללייב.